שלום, בוקר טוב. וואי. הלוואי ולא נמתוש את דרך התקווה. הלוואי שלא נכרע ואיש אחים יואר. הלוואי והתמזגו מזרח ומערב. הלוואי שלעולם הזה יש תקנה. היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות לערוץ. כל כך הרבה ביקשתם לדעת איך עובדים עם זה, החלי תעשי סרטון עם זה, אז זה הקיו, והוא עוזר לנו לעשות פרנש יפה עם הפקת מייקאפ או הפקה מתקנת או הפקת קאבר ופרנש לבן, הפקת אקריל לבנה. והיה לי זמן הבוקר וישבתי להכין לכן והראיתי לכן את הטיפ שלי איך אני עושה, אבל כמה דברים לפני. קודם כל, אחרי שימוש מאוד מאוד חשוב לנקות את האקריל שנמצא פה. כשאנחנו מושכות עם הקיו את ההפקת אקריל, מה שקורה, אנחנו שוכחות מזה. ואם אתן משתמשות שוב במספר 7 לאחת הציפורניים האחרות בידיים של הלקוחה, אז זה מתייבש, וכמו עכשיו קשה לי מאוד להתפטר מזה ולהוציא את זה. אז תקפידו גם על זה. דבר נוסף, לעבוד עם הקיור צריך מיומנות. מי שסיימה כרגע בית ספר והיא בתחילת הדרך ועדיין היא לא יודעת איך לעבוד עם האקריל, זה מאוד מאוד קשה יהיה לה לעבוד עם זה, כי צריך יד מיומנת, צריך לדעת להכיר את האקריל. כשאנחנו שמות את הכדור הוא לא יכול להיות רטוב מדי, כי כשאני אמשוך את זה עם הקיור אז הכל ככה יהיה לי על משטח הציפורן, ואם הוא יהיה יבש מדי אז היא תקע. ומה שחשוב בטכניקה הזאת כדי לעשות פרנץ' יפה זה קודם כל ההפקת מייקאפ. בלי החיוך היפה של המייקאפ שאני עושה אותו בעזרת הקיו, זה לא יצא יפה. ופה יש עבודה עם קריל. הפרנץ' ממש לא משנה. מה שאני רוצה להגיד לכם זה דבר כזה, והוא מאוד מאוד חשוב. אני יודעת שיש הרבה בנות שלוקחות את הכדור של ההפקת אקריל הלבנה ומתחילות לשחק, ואז הן לוקחות מעט נוזל ומיישרות פה שזה יהיה ישר, אין צורך. אני הולכת לעבוד הכי מנוצלח והכי לא נקי בשביל להראות לכם איך תוך שנייה אני מביאה את הפרנץ' למצב של שלמות מבלי שבכלל טרחתי לסדר אותו. אבל הייתה לו הכנה טובה עם הקיו, עם ההפקת מייקאפ. בגלל שהכנתי את זה טוב, אז הפרנץ' לא משנה איך תניחו אותו. גם אם היד שלך, אני מתנצלת, גם אם היד שלך לא מספיק מיומנת להניח קדיר של הפקת אקריל לבנה, אז מספיק שהקיו, שההפקת מייקאפ יושבת טוב, ואז אין שום בעיה. זה הטיפ שלי, אני מאוד מקווה שהוא יעזור לכם להגיע לציפורן יפה עם פרנץ' קל ונקי. אז יאללה, בואו נעבור לסרטון. היי בנות, סוף סוף התפניתי והרבה ממכן ביקשו לדעת איך אני עובדת עם הקיו ועושה פרנץ' מדויק ויפה. אז קודם כל, אם אנחנו נסתכל על הקיו, יש לו מספרים, ומאוד חשוב לפני שאתן שמות את המייקאפ, מתקנת, הפקת קאבר, פשוט לראות מה מתאים לציפורן. זאת אומרת, לא להניח כדור ואז להתחיל לחפש מה מתאים לציפורן, אלא לפני תמדדו. אתן באות לאגודל, השש מתאים לאגודל, אז אתן כבר שמות את הכדור ובאות ישר עם השש. כל שנייה באקריל מאוד חשובה. זה יהיה יבש מדי, זה יהיה רטוב מדי. ברוב המקרים, אם אנחנו מתחילות לחפש, כמובן זה מתייבש. אז הפקת אקריל, לא משחקים איתה. זה עניין של שניות, החומר מתייבש וקשה מאוד לעבוד. אז איך אני עושה את זה? אני אראה לכם מה הטיפ שלי שיהיה לכם הכי קל בעולם. אז אני טובלת מכחול, מוציאה את כל הבועות וגורפת חומר. לוקחת כדור, מניחה בקצה החופשי, אוזן, אוזן, ולוקחת כדור שני. גורפת חומר, מניחה עליו ומעליו, כמו שאני תמיד מסבירה.
וזה הכדור השני. יופי. אני עושה הפסקה, ואני לוקחת את מספר 7, כשכבר ראיתי כבר שזה מה שמתאים. אני דוחפת טיפה, מאוד חשוב לדייק, עם פרנץ' אתם לא תדייקו, אבל עם זה אתם כן, אתם תכף תבינו למה אני מתכוונת. אני מעלה מורידה טיפה, מעלה מורידה טיפה, מחכה אפילו טיפונת שזה יתייבש, וגוררת את הכל החוצה. עכשיו אני ממשיכה לבנות, תתעלמו מהפרנץ' כרגע, לא לגעת ולא לעשות פרנץ'. תמשיכו לבנות את הציפורן, אוזן, אוזן. אני עושה מהר, אז אני אעשה לאט, כדי שבאמת זה יהיה מאוד ברור. עוד כדור. אוזן מביאה את החומר. להחליק, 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 להחליק. אוזן לצד השני. יש לי זמן, הכדור עוד לא התייבש. אני יכולה לאבד אותו, לסדר אותו. סוג של פיסול מה שאנחנו עושות, אבל מאוד מאוד חשוב לדעת לעבוד עם האקריל. מי שלא יודעת עדיין לעבוד ולא שולטת באקריל, אני לא מציעה לה לעבוד עם הקיו, זה לא בשבילה. אבל אם את שולטת באקריל, אז הכל בסדר. עכשיו, כדי לעבוד עם הקיו לא צריך לדייק עם פרנץ', אני תכף אראה לכם, אבל צריך מאוד מאוד לדייק עם הקיו. זאת אומרת, אם אתם לא מגיעות למצב שפה זה מושלם, אז הפרנץ' לא יצא מושלם. ואז יצטרכו להתעסק איתו הרבה ולשחק איתו. אז לכן מאוד מאוד חשוב פה ממש ממש להקפיד. זהו, אני סיימתי, ומה שאני עושה עכשיו, אני לוקחת את הכדור אקריל לבן. גורפת את החומר, מוציאה את הנוזלים. רגע, אני כחדש, היה שם איזה גוש, גורפת את החומר, ואני לא מניחה אותו רטוף, טיפה מוציאה את הנוזלים במכחול, ומתחילה להניח. עכשיו, זה ממש לא משנה לי מבחינת הפרנץ', תסתכלו, אני בכוונה אעשה לכם את זה אגרסיבי ולא נקי, ואני בטוחה שמי שמסתכלת עכשיו אומרת, מה זה? למה זה לא נקי? כי לא צריך יקרות שלי, פשוט לא צריך. אני רוצה להקל לכם את החיים עם הפרנץ', אני יודעת כמה זה מתסכל פרנץ' מכל הסוגים, ואני רוצה להראות לכם לוגיקה מאוד מאוד פשוטה, שבעצם אתם לא צריכות לטרוח ולסדר כל כך את הפרנץ', אלא רק להביא את המצב למשטח מאוזן וחלק. אני עושה את זה אגרסיבי. ברור שאתם לא תעבדו פה עם הכמויות של הצבע, אבל אני בכוונה רוצה להראות לכם שגם אם מישהי מכן גולשת למעלה, הכל בסדר, הכל בסדר. אבל תראו מה אני ממשיכה לעשות. אני ממשיכה לתפוח ולהחליק את הפרנץ' בצורה כזאתי. ושזה פשוט המשטח יהיה לי ישר עם האפקת מייקאפ ועם הפרנץ', שכל השקע הזה שאני יצרתי בעזרת הקיו יהיה מלא באפקת אקריל לבנה. זהו, ברגע שאתם עושים את זה, אז הכל יהיה בסדר בשיופים, והשיוף יהיה בדיוק עניין של שנייה וזה יסתדר. אני שוב מזכירה למי שמסתכלת בסרטון כרגע, אני עשיתי את זה בצורה אגרסיבית בכוונה, כדי להראות לכם שאם למשל שמתם פה כדור ואתן מתחילות פה למלא את הפרנץ' ואתן מנסות להיות לדייק ואתן עושות ככה, לא צריך, שימו, תעתקו את זה בצורה כזאת וזהו, ותכף תראו איך הכל יסתדר לכן. אני הכנתי עוד אחד, עוד טיפס אחד עם שחור, אתן רואות, וגם בצורה אגרסיבית ובשחור,
כדי באמת לחזק אתכם ולעודד אתכם ולהראות לכם כמה זה פשוט בטיפ שלי, בשיטה שלי, לעשות את הפרנץ' לבן בעזרת הקיו. עכשיו אנחנו נחכה כמה דקות שזה יתייבש, ואז אני אשאף לכם את אשאף את שניהם על מנת שתוכלו לראות איך אני מקבלת את הפרנץ' המושלם. אז חזרתי. אז זהו, אז הפסקנו עם השחור ועם הלבן. אני אתחיל עם השחור כי הוא יותר יבש, ובואו נראה איך אנחנו עושות את זה לפרנץ' יפה. תראו באיזה אגרסיביות עשיתי את זה בכוונה. בכל מקרה אנחנו משייפות למעלה גם כן, אז אני משיכה את הכל. עכשיו אני הולכת לכל הבלגן שיצרתי. אז כשאתן משייפות, תסתכלו, כשאתן משייפות, הפרנץ' מסתדר לבד. למה? היגיון פשוט. ההפקת מייקאפ יש לה פה גובה, הרי בנינו אותה. והציפורן הטבעית או הציפורן שהגיע איתה למילוי היא יותר שטוחה. ההפקה השחורה נכנסה פנימה. כל השאריות, כל מה שלא מדויק ולא יפה, אנחנו מסירות בשיוף. אז למה לתרוח? למה להתעצבן? למה להתעקע עם פרנץ' שקשה לנו לעשות? פשוט תעבדו בצורה הזאת ותראו איך הכל מסתדר. תסתכלו איזה יופי. אני משייפת. כמובן שלא בניתי מעל בעוד הפקה, כן בנות? זה הפקת מייקאפ והפקת אקריל שחורה. פה אני מתחילה לעשות בעדינות. אני רק רוצה להגיע למצב שזה פרנץ' שהוא נמצא, זה כמו סוג של תבנית. פשוט סוג של תבנית. תסתכלו איך הכל כבר נקי יותר. עכשיו מה שאני אעשה, אני אעשה כרגע הפסקה. אני אשייף את זה. אני אשר אותה. אני מקווה שתמיד אתן עושות ככה ללקוחה. מסתכלות שזה באמת ישר. אני תמיד אחרי שאני מסיימת יד אחת, אז אני הופכת לה את היד ואני מסתכלת שבאמת זה ישר. משייפת גם בפינות. מעגלת טיפה. אם צריך אני מדקקת מלמטה. שהציפורן יהיה לה מראה דק, שזה בסך הכל אשליה, כן? כי כל החומר למעלה. אני לוקחת את המחליק שלי, מורידה את 2 למטה, את 3 למטה, מיישרת את כל המשטח למעלה ומסתכלת. ואם צריך עוד טיפונת לשייף, אז אני אשייף. אני עושה את זה פשוט בעדינות, כל השאריות הקטנות, ברגע שהמשטח ישר, אז הפרנץ' מתיישר יחד איתו. אנחנו נלך כרגע ללבן, אותו דבר. פה הגזמתי לגמרי, אבל טוב, היה חשוב לי להראות לכם שאם אתם סוטות מעט מהפרנץ' אז אל תדאגו. יופי, הוצאתי את כל הבלגן, תראו כמה הוא עקום, ותכף אני מיישרת את זה רק עם השיוף, מה שאומר שאתן יכולות לעשות פרנץ' בשקט מבלי לפחד שיצא לכם עקום. רק לדאוג כשאתן מושכות את הקיו החוצה, את החומר החוצה, שזה באמת יהיה ישר. זאת אומרת החצי הריח הזה חייב להיות ישר, אחרת פה תצטרכו באמת לדאוג גם לפרנץ', וזה משהו שאני לא רוצה שיקרה לכם. אז את הפרנץ' תעשו איך שאתן רוצות, מדויק, לא מדויק, אבל זו הדרך שלי לקבל תוצאה מהירה וזריזה. כי אל תשכחו בנות, אני מראה לכם על ציפורן אחת, אבל יש לכם עוד 9 ציפורניים לטפל בהן. אז צריך למצוא דרכים ושיטות להקל עלינו, לא להקשות עלינו את העבודה. גם ככה אני יודעת שיש בעיות עם פרנצ'ים, ולא משנה איזה פרנץ'. אז למה להקשות? למה צריך לתרוח ולהתחיל לסדר עם הנוזל שלא יהיה עקום? הנה, בשיוף אתן מסדרות את הכל. אני יודעת שאני חופרת,
אבל אני באמת ראיתי סרטונים בחול ולא הבנתי למה להקשות את החיים, בטח לכן שאתם בתחילת הדרך וגם ככה קשה לכם הרבה מאוד דברים בתחום, ופרנץ' זה 90% מהעבודה, באמת, כאילו כל כך הרבה לקוחות רוצות פרנץ', ומספיק שהיד שלכם לא תהיה מקצועית, הלקוחה לא תחזור, במיוחד לקוחות שאוהבות פרנץ'. אז אני רוצה להקל עליכם ולמצוא לכם באמת את הדרכים הכי פשוטות לעבודה. בכל סרטון שאני מעלה כאן בערוץ, אני באמת משתדלת להקל עליכם ושיהיה לכם פרנסה טובה ולא קשה. כי מספיק שאתם מתקשות בדברים מסוימים, זה גורם לכם כבר לייאוש וחבל. אז אני מאוד מקווה שבסרטון הזה גם עזרתי לכם. ענת עושה לי ככה, כדי שאני אפסיק לחפור. ושבאמת תוכלו עכשיו להתמודד עם הקיו, מי שרוצה לעבוד איתו. אתן רואות מה שלא נראה לי טיפה? אני טיפה משייפת, אם הוא טיפה עלה, אם הוא טיפה ירד. עכשיו תראו, העין המקצועית שלנו זה לא העין המקצועית של הלקוחה. בואו נסתכל רגע על מה שאני עשיתי כרגע. תסתכלו. אני לא אוהבת שיש פה בליטה קטנה. אני לא יודעת אם אתם יכולות לראות את זה. אבל אני אשאף את זה ואני אוריד את זה. אבל תכלס, שלקוחה רואה את הדבר הזה, מבחינתה, עשית פרנץ' יפה. העין שלנו היא רק עין יותר מקצועית, ואנחנו מסתכלות ממש על דקויות. הנה, למשל פה בשחור, עוד טיפלה אני צריכה לשייף, כדי שאני אהיה מרוצה. אז לכן בנות, שאתן מגיעות למצב כזה, כשלקוחה מסתכלת, בעיניה זה מושלם. כך שלא להרגיש חוסר ביטחון, זה יפה מאוד, בתור התחלה לכל מי שעושה, ועוד טיפה שיוף אתן מסדרות את זה. אני אנסה לסדר את זה עכשיו גם. אני לא אתעצל, כי אני באמת רוצה להראות לכם שאתם יכולות להתגבר על הכל. לי זה מפריע בעין. זהו, תראו, סידרתי, תסתכלו. בואו נלך ללבן, נסתכל עליו. יופי. זהו, רגע, אני אדבק את הידיים. אני מאוד מאוד מקווה שעזרתי לכם בנות ושתוכלו עכשיו להתמודד עם הקיו ביתר קלות. תודה שצפיתן ונתראה בסרטונים הבאים.